ביום שבת צעדו אלפים ברחבי הארץ לזכרו של משה סילמן. אחד מרגעי המצמררים של ההפגנה היה הקראת מכתב ההתאבדות של סילמן. אני מאשים את מדינת ישראל! את ביבי נתניהו! ושטייניץ הנבלות! עד על ההשפלה שהאזרחים המוחלשים עוברים יום יום שלוקחים העניים ונותנים לעשירים! ושהממשלה באמת התוותה לנו, זה שהיא הכניסה אותנו לשכונות, לתוך הגטאות האלה, והיא התוותה לנו כבר את החיים מראש, שזה פשע, סמים, בבתי סוהר, במוסדות, ובסופו של דבר זה מוות, מוות מהרס העצמי. פלישה לבתים היא אחת מדרכי הפעולה הנהוגות בעולם, המכונה סקווטינג, פלישה למבנים ריקים, שהם נטל על המרקם העירוני, והשמשתם למגורים או למרכזים קהילתיים. אנחנו השתלטנו על איזה גן של נעמת, שהיה לנו מאבק באמת חזק מאוד, שפלשנו לגן הזה, ונעמת התגמשה. ובאה אלינו ואמרה לנו שהיא מוכנה למסור לנו את הבניין הזה ולתת לנו אותו תמורת שקל אחת בשנה. לא יהיו בניינים נטושים ואנשים ללא קורת גג. אנחנו כחברי המעברה נלחמים ביותר בשוויון זכויות. אנחנו לא רוצים צדקה. אנחנו רוצים אך ורק צדק.